שלום, שמי ארז שטרסבורג, מייסד חברת אבני דרך. רבים מאיתנו מחפשים להעניק לאהובינו מתנה משמעותית, כזו שאי אפשר למצוא בשום חנות. מתנה שתגיד, חשבנו עליך, מגיע לך. אנחנו מאוד רוצים לתכנן משהו ייחודי, אבל איכשהו הזמן בורח לנו בין מטלות היום-יום, או שאנחנו חושבים שנכון לעכשיו זה גדול עלינו. אנחנו באבני דרך מאמינים שאחת המתנות הייחודיות ביותר שתוכלו להעניק ליקיריכם היא טיול אישי. אני מאמין שטיול אישי הוא מתנה מדהימה, אירוע שנותן ולו לרגע את הבמה למקבל המתנה, ובכך מאפשר לנו להוקיר לו תודה. אירוע טיול אישי שכזה מותיר חוויה ייחודית שתיזכר לעולם בקרב כל משתתפי הטיול. אז מהו בעצם טיול אישי? טיול אישי הוא מפגש ייחודי בין סיפורו של אדם וסיפורו של מקום. דמיינו לעצמכם את אביכם חוגג את גיל 80 ברחובות ילדותו. את בן הזוג שלכם פוגש לגמרי במקרה את חבריו מהצבא במסלול של מסע קומטה. תארו לעצמכם את המנהל האהוב עליכם שהגיע שעתו לפרוש, צועד בנתיב הצלחותיו. דמיינו את בנכם בבר המצווה שלו, כשהוא הופך את עבודת השורשים שכתב, או שכתבתם לו, למשחק ניווט. או כיצד עורכם, החוגגים 50 שנות נישואים, משחזרים את הטיול הרומנטי הראשון שלהם. אלא שהפעם הם מוקפים בפירות אהבתם. ואני מתכוון אליכם ואל הנכדים. ראו איך ערכים כמו סובלנות, חמלה ומשפחתיות בוקעים מנתיבי דרך החיים. אין גבול לרעיונות, ולכל אדם יש מקום בארץ שיכול לשמח אותו. או כמו שאנו נוהגים לומר, אמור לנו מי אתה וניקח אותך לשם. החוכמה היא לתכנן נכון וברגישות. טיול אישי שיתאים למקבל המתנה, וזו המומחיות שלנו. אנו נעזור לכם לערוך תחקיר בו נלמד יותר על חתן או קלת השמחה. נראיין מקורבים, נציע רעיונות למסלולים, תכנים והפעלות. נשאל המון שאלות שצריך לחשוב עליהם בזמן התכנון. כמו למשל, באיזו עונה יתקיים הטיול? עם ילדים, בלי ילדים? האם יש שם מתקשים בהליכה? אולי בכלל עדיף לעשות טיול וירטואלי? איך לשתף אנשים הנמצאים מעבר לים? ועוד ועוד. אנו ניקח על עצמנו את כל הלוגיסטיקה של כל היום. נציע פתרונות מניסיוננו הרב, ונשאר קשובים לכל הצרכים שלכם. אני יכול להבטיח לכם שזאת תהיה המתנה היפה ביותר שהענקתם מימיכם. אז קדימה, למה אתם מחכים? כתבו לנו למי אתם מעוניינים להעניק טיול אישי. ספרו לנו עליהם בקצרה, ואנו נשלח לכם רעיון. להתראות בטיול האישי?